במהלך סרטון בשכונת רימל, בציור המרחב, נמצאו מספר אמצעי לחימה רבים של מחבלים, של מחבלי חמאס, כגון מחשבים ניידים, אמצעי זיכרון, אמצעי אשמת, פשט, תעודות זהות ואמצעי לחימה נוספים כמו מדים טקטיים, חולצות, מרקיות, מחסניות, ריבוי תחמושת 762-556, חולצות למיניהם של הארגון, וסטים, נעליים יהודיות ועוד המון המון מסמכים עם תודעת אויב, למידת צה"ל, מיקום המערבים, עוצמת צה"ל ומסמכים נוספים.